לא הצביע לי, הוא לא אמר את השם שלי? אני לא בטוח, נראה לי שהצביעו לי, כן, הצביעו לי כנראה. אתם מכירים האלה שלא עומד השם שלי, שזה בלק, אבל בסוף כולם מצביעים לי, זה ברור, זה כבר ברור. שאלה רד, תצביע כבר, ואם לא תצביע זה יותר טוב. 2, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 14. אני חייב לרצוח את רד. אם אני חייב לרצוח את רד. חייב לרצוח. שלא הצביעו לי. אף אחד לא הצביע לי ואשכרה לא קרא אותי רוצח. אוקיי, יש פרסומת. נעצור. הכנסה פסיבית זה אומר שהכסף שלך עובד בשבילך. אני אסביר לך בדיוק מה זה. נרצח אותו. אבל למה לא רצחתי את האדם? קודם כל, נשאר בבנט עד שימצאו את הגופה. אנחנו נשארים עם הרד הזה, נשארים. אנחנו כותבים בצ'אט. הכנסה פסיבית כן, צריך לצבור הון קטן. בעזרת ההון הזה אנחנו קונים או דירה או משקיעים במניות, או בחברה מצליחה או במיזם אינטרנטי. אבל כמובן שהיום לא לכולן יש אפשרות להשקיע את הכסף, במיוחד בימים אלו, בדירה, בחברות, במניות. קשה להבין בזה. זו הסיבה שאנחנו נותנים לכולן הזדמנות. גם לכן יש הזדמנות להשקיע בנכס שמניב הכנסה פסיבית. רוצה לדעת עוד? הפעם אל תתעלמי. השאירי פרטים ואנחנו נחזור אלייך. שיהיה יום טוב, כי העולם הזה שער גם לכם. אני לא מאמין לך. תקשיבו, המשחק הזה מטורף. מה קרה כאן רגע? לא עכשיו אני נצטרך את הרגע. Yellow. Line. I saw yellow. Yellow. Bruh. Bye. Have a beautiful time. Yeah, boy.